יש פה בשיעור שלנו ככה גם ירון אילן שהזמין את השיעור וגם האישה היקרה שלו וגם בעלי הבית כאן שאצלהם השיעור, יש ביניהם מחנה משותף אחד וזה משהו שקשור לילדים. אני רוצה להגיד לכם משהו שאולי יהיה לא מובן, לא מוסבר, לא נשמע, אבל הגיוני ונכון בעולם. אני רוצה להגיד לך, אחותי היקרה, בעלת הבית והאחיות שלי פה, ירון אחי האהוב והיקר, אני רוצה להגיד לכם שאני פעם פגשתי אמא לילד עם תסמונת דאון. ואני רוצה להקריא לכם את המילים שהיא כתבה לי במייל. ברוך השם זכיתי שרבית, אותה אישה, אדם אנחנו בקשר הדוק, ממש קשר אחים. והיא אמרה לי, הרב, אתה יודע, עולם כזה הפוך. אני חייב לספר לך מה אני חווה מהילדים שלי, בזמן שיש לי שכנים שחווים הפוך ממה שאני חווה בחיים. והיא סיפרה לי שהילדים שלה, כל חמשת הילדים, עם תסמונת. והיא מספרת לי שהילדים שלה הם קדושים. זה ילדים לא בוגדים. זה ילדים לא מעשנים. זה ילדים לא מקללים. זה ילדים לא נגררים אחרי החברה. זה ילדים שלא מצערים. זה ילדים שלא מסתכלים לצדדים. זה ילדים שמסתפקים במה שיש להם בחיים. זה ילדים שלא חושבים על היופי, על הפרסום, או מה יגידו עליהם החברים. זה ילדים שמסתפקים במה שיש להם. מה שחשוב להם זה מי שמחנך ומגדל אותם. יש להם הכרת הטוב. הם לא שופטים לפי מראה. הם לא מדברים לשון הרע. הם לא גשמיים, הם רוחניים. הם יודעים להבחין בין טוב ורע. הרב, אני רוצה להגיד לך שהילדים האלה שלי הם נאמנים, הם מנומסים. הם רכים ואהובים, אהובים ואוהבים ונותנים הרבה אהבה בחיים. הם תמימים, הם פשוטים. ואני רוצה להגיד לך שבעיניי זה הילדים הטובים והנורמליים הכי יפים בחיים. העולם הזה הפוך. העולם הזה הפוך. בדיוק כמו הצער. חושבים שצער זה עונש. אבל בעצם הצער זו מתנת אלוקים. הילדים הנורמליים, כמו הילדים הרגילים שאתם קוראים להם נורמליים. אני רוצה להגיד לך שהילדים הנורמליים גרמו לעולם הזה להיות לא נורמלי בחיים. אבל הילדים שלי שנקראים או נחשבים לא נורמליים, הם הנורמליים היחידים בחיים. אני רוצה להגיד לך משהו לסיום, אני ככה מתמצת מהמייל של רבית, האמא לחמשת הילדים. היא אומרת, אני רוצה לאחל לעם ישראל שהילדים של היום יתנהגו במידות, במוסר, בערכים, בדרך ארץ, אהבת השם, התורה. הלוואי שיתנהגו ילדי ארץ ישראל הנורמליים כמו הילדים הלא נורמליים שלי. אם הילדים הנורמליים היו נראים כמו הילדים שלי, ספק אם היית צריך להעביר שיעורי תורה על מה שקורה בדור היום שאני ואתה נמצאים בו. דעו לכם שכל העולם הזה הפוך. הלא נורמלי הפך לנורמלי. והנורמלי כבר לא נורמלי מזמן. מי שהיום אין לו פייסבוק, אז הוא ישן. ומי שלא מעלה כל חמש דקות סטטוס, אז הוא סתם קקטוס. ומי שאין לו אינסטגרם, וואי, איזה גיהנם. ומי שאין לו טיק טוק, וואי, מסכן. רוצה להגיד לכם, מסכנים אלה שיש להם את זה. מסכן זה שאין לו בבית מסכים ואורות. איזה חושך. רוצה להגיד לכם שהחושך הכי גדול למי שיש לו מסך מול העיניים. ואלה שאין להם את המסך בעיניים, אמנם יש להם ספרים חשוכים. אמנם יש להם סיפורים יפים בינם לבין הילדים. אבל יש לו הרבה אור בחיים.
הדור הזה הפוך. הדור הזה עם שטיפה צער בורחים, עם שטיפה יסורים בוכים. ובדור של פעם, האבות היו נחשבים בזכות היסורים. האבות היו אבות קדושים וגדולים, בזכות הצער והקושיים בחיים. הלוואי שאחרי השיעור הזה נעריך קושי, נעריך צער, נקבל אותו באהבה. ושיש משהו שנראה לנו ממש מצער אותנו, הלוואי ונבין שהצער הזה הוא פשוט מתנה, וכולו לטובה. הפסדת פעם כסף? תגיד תודה להשם. נפלת? אתה נופל? זה הזמן לקום להגיד תודה להשם. קשה לך ואתה מתיישר? בלהתאבד לא פותרים את הצער, רק מגדילים אותו לעצמך בעולם הבא, שאינו קיים לך, ובאלה שאהבו אותך והשארת, כי לא שרדת, כי שיעור אחד יחיד מיוחד לא לימדו אותך. שיעור שנקרא יסורים באהבה. אם היו מלמדים את זה בבתי ספר של הילדים שלנו, אז אולי באמת שעבר עליהם ניסיון הם היו עוברים אותו גיבורים, ולא בניסיון משתגעים, מתאבדים, נהיים חולים, ועושים את ההורים חולים הרבה יותר. הבעיה שבתי ספר מלמדים לברוח מהמציאות, לשתות כדורים, לבלוע כדורים, לאכול סרטים, לראות סרטים, ולחיות בסרט. בגלל זה נראים ככה הילדים. חיים בסרטים מצוירים, ולצערי סרטים איומים, עם צבעים משונים, עם דמויות של עירום, עם חוצפה, שהפכה דור שלם ללא נורמלי.